טוב, ברוכים הבאים לסדנה. הנה שריתי פה עובדת עם החמר, דבורה אוכלת, דליה מייצרת, עדי היום הוא אומן אורח, עדי אומן אורח, דליה מצלמת את העבודה שלה, את הינשוף שהיה צריך להישרף כבר לפני שבועיים. פה אנחנו עובדים מקצבים אחרים. שריתי, מה את מכינה? שריתי? אני מכינה לעדי גוש. יש לי ג'ינס אופנה של קסטרו. אדיר. כן, דליה, מה את עושה? אני לא יודעת, אני מנסה לצלם אותו על רקע לבן. אז תכף אני אעזור לך עם זה. רגע, אם אני אצלם אותו פה. לא, אני עובדת ביד, זה עבוד מה שאתה רוצה. הנה, הסדנה, רק עשיתי אם אתה רוצה סיבוב. שהלבן יהיה בלי חום, עכשיו אני אצא רגע מהסדנה, שתראו. הנה הכניסה, כבר הגיעה חשיכה, ואנחנו נמשיך לעבוד לנו. אז זאת הסדנה של גילת בקיבוץ מסד, העמק הירדן. תראי כמה שהוא יפה. להיט, ביי ביי. אני מאוהבת. דליה מאוהבת בעבודה שלה. לפני ואחרי. כן, גילת הציעה לי ואמרתי אוקיי. אוי באמת.